איך נדע כמה המשחק שקנינו באי-ביי בדולרים שווה בשקלים? מה משפיע על העליות והירידות של שער הדולר? מה זה מטח? מה זה תל"ג? ואיך זה משפיע על ערך השקל שלנו? היי, אני נועם, המייסד שבפני חוויה פיננסית, ואני רוצה לספר לכם על משחק קלפים חדש בשם שר המטבעות. הרבה פעמים אנחנו לא מבינים למה צריך ללמוד נושאים כמו חשבון, גיאוגרפיה ותורה. המטרה של שר המטבעות היא לשפר את היכולת המתמטית שלנו וללמוד מונחי יסוד בכלכלה, כאלו שיעזרו לנו בחיים עצמם. המשחק מאוד פשוט, ועובד על הרעיון של משחק מלחמה רק משוכלל יותר. המשחק מתאים לילדים מגיל 9, מיועד ל2 עד 4 משתתפים, וכולל 120 קלפי שטרות המייצגים מטבעות בעלי ערכים שונים ממדינות שונות, כמו ארצות הברית, מצרים, אנגליה ורוסיה. ביניהם קלף הפינג, שאנחנו המצאנו, שמדמה מטבע וירטואלי המייצג מטבע בינלאומי כמו הביטקוין. 10 קלפי שער המטבע היומי, המייצגים את מצב המטבעות ברגע נתון. בטבלה המוצגת תוכלו לראות את שווי שער המטבע מול השקל. למשל, דולר אחד שווה ל4 שקלים. כלומר, אם יש לי שטר של $50, הוא שווה 200 שקל. יאללה, בואו נתחיל לשחק. בתחילת המשחק מפרקים את החבילה לשני סוגי קלפים. קלפי שער המטבע היומי וקלפי השטרות. את ערימת הקלפים עם שערי המטבע היומי מערבבים. מניחים עם הפנים כלפי מטה ופותחים את הקלף העליון. מחלקים את כל קלפי השטרות בין השחקנים באופן שווה. כל שחקן מוריד קלף ובודקים איזה קלף הוא בעל השווי הגבוה ביותר. במידה ויש שני קלפים שווים בערכם, למשל, פינג אחד בשער של 100 ו100 שקלים. אז עושים מלחמה. מניחים שני קלפים הפוכים ואת השלישי עם הפנים כלפי מעלה. השחקן עם הקלף הגבוה ביותר לוקח את כל הקלפים אליו. כל 3 סבבים מחליפים את קלף שער המטבע היומי ומקבלים ערכים חדשים ביחס לשקל. עכשיו ששיחקנו קצת והבנו את השלב הראשון, אפשר לסבך קצת את העניינים. כל שחקן לוקח 7 קלפים מהחבילה שלו, והוא יכול לבחור איזה קלף להוריד בכל פעם. לאחר שמורידים קלף, משלימים תמיד ל7 כרטיסים מהחבילה האישית. בשלב הזה מתייחסים לידיעות שיש בכרטיסי השטרות בצד שמאל למעלה. הידיעות משפיעות על שערי המטבע לתור אחד בלבד. ידיעה חיובית מסומנת בירוק, ידיעה שלילית באדום. אם יש יותר מידיעה אחת על הקלפים הפתוחים, יש להתייחס לידיעה שנמצאת על השטר בעל השווי הגדול ביותר. הערות מיוחדות. על חלק מהקלפים יש הערות מיוחדות שמאפשרות מהפך במשחק. העבר. על כל שחקן להעביר לשחקן שלידו את כל חבילת הקלפים הנמצאת בידו עם כיוון השעון. בעל הכרטיס לא חייב לבצע את הוראה זו. קח 2 קלפים משחקן אחר. שלוף 2 קלפים מהחבילה שמחזיק בידו שחקן אחר, מבלי לראות אותם. תן 2 קלפים לשחקן אחר. תן לשחקן אחר לבחירתך 2 קלפים מהחבילה שלך שעל השולחן מבלי לבחור אותם. אם זכינו, שמים את הקלפים בצד. כשנגמרים הקלפים מערבבים את חבילת הקלפים האישית הנמצאת בצד ומשתמשים בה. איך מנצחים? השחקן שבידו כל הקלפים בחפיסה מנצח. במידה ועצרתם לפני, השחקן עם כמות הקלפים הגדולה ביותר מנצח. אז תתחילו לראות מה הכסף שלכם שווה בעולם. והכי חשוב, תהנו. קדימה, תתחילו לשחק ולהרוויח.